like a diamond, shine bright like a diamond. So shine bright. וליטה את השנייה הפרנסים מפה. בנות אותו הדרך, אותו דבר, זה מה שאני הולכת לשבץ. את יכולה להכניס למכונה. אני לוקחת את הג'ל, וקודם כל, אני זזה בתנועות סיבוביות, איפה שיש לי אבנים גדולות. כי הם הכי חשוב שיתפסו לי טוב. כל השאר, אני יכולה למרוח את הג'ל ואז הן טובעות בו, אבל איפה שיש גדולות מאוד מאוד חשוב לשים קצת יותר. אז אני אתחיל באבן כזאת ולאחרי אני אשים את זה ואחרי אני אשים את זה. זה הולך למכונה כי אני רוצה לעשות את הצדדים מבלי שזה יפריע לי. אני רק אסדר את זה. איזה כיף זה שצריך לסדר ושזה לא מפריע בגלל שיש דבק. ככה, תראו איך אני לוקחת את היד של הלקוחה, אני ממש מחזיקה שהיא לא תזוז כדי שהאבנים לא יזוזו. ככה, יופי. תביא לי לראות רגע. עכשיו אני בעצם מכניסה את זה ממש לשתי דקות. איזה שתי דקות? שתי שניות. הנה, את יכולה להביא לי, להכניס. זהו, זה נצמד, זה לא זז. עכשיו מה שאני עושה, אני מתחילה להשתולל מסביב. אני מורחת את הג'ל. לא צריכה שכבה אהבה, כמובן. רק מהצד, אני לא נוגעת בג'ל מתחת לאבנים. וזהו, ואני יכולה עכשיו לשבץ בכיף. זה תופס הרבה יותר חזק את האבנים. Open eye, feel the waves cut through me, hypnotized by the sounds I'm breathing in. Hold tight, hold tight. Chemicals collide. Hold tight, hold tight, hold tight. Dripping lights paint the skies, all because of you. Dripping lights paint the skies, only you. לשבץ ממש תכשיט. האבנים האלו זה אבנים שהם כל מיני צבעים, כמו שאתן יכולות לראות, לא זה, ואני עושה עם זה דבר מהמם. את יכולה להביא לי מה שאני עושה, מכיוון שזה הולך להיות סוג של תכשיט. אני שמה כמות נדיבה של ג'ל בדיוק איפה שאני רוצה שהתכשיט יהיה. אתן רואות, הוא גבוה,
אם תראו מהפרופיל אתן רואות את הג'ל, ואני הולכת להטביע את האבנים האלו בו. אז בחרתי ארבעה, אחד מכל צד, בדיוק מה שעשיתי לה ביד השנייה. ארבע. עכשיו לפני שאני ממשיכה, אני רק מטביעה אבן אחת בפנים, כדי שלא יצא לי חור שקוף. ואני כמובן מצמצמת אותם. זהו, הכל עם ג'ל פה. כמובן שאני עוברת אחרי זה שוב, אבל בינתיים, על מנת שזה לא יזוז, אני מכניסה את זה למכונה. חנה, את יכולה לשים את היד פה, למעלה. לא, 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 פה. זהו, ולא להזיז אותה. את יכולה להביא לי חנה שוב. הג'ל מתייבש בשניות במכונה. אז רק בשביל לקבע, אני לא צריכה לשים אותה שתי דקות, כי אחרי זה היא כבר תשב עם הקיבוע. מה שאני עושה, אני מפזרת את הג'ל. ואני עוטפת גם את התכשיט הזה שעשיתי מכל הצדדים. ואני הולכת לשבץ על כל זה. אני מזכירה לכם, זה ג'ל בנייה. אז ככה. בנות, אני ממש מתנצלת, אבל כמעט כל לקוחה רוצה תחרה. אני מנסה להגיע לצבעים אחרים, אבל כל מי שרואה את התחרה רוצה אותה.